ברוכים הבאים לכנס אתמול, אל יבוא המגיפה בגבולנו, ואני שמחה להזמין את פרופסור רחב בוני רובין, פרופסור אמריטוס במחלקה לגיאוגרפיה באוניברסיטה העברית, ראש המכון לחקר תולדות ארץ ישראל ויישובה ביד בן צבי, וחבר מערכת אתמול, הוא יפתח את הערב. תודה. בבקשה, בוני. תודה רבה. תודה לכולכם שהתכנסתם איש איש בביתו, ביטוי קצת כזה עם סתירה פנימית בתוכו, אבל זה חלק מהימים. אני צריך לבקש ממרווה שתרים לי בוין, שאני אראה שבאמת שומעים אותי, כי החוויה הזאת, תודה, החוויה הזאת של הזום, של הריחוק... שומעים טוב, בוני, הכל בסדר. החוויה הזאת של הריחוק מן האנשים שאתה מדבר איתם, היא לא נגמרת. אתה נותן עוד מפגש בזום ועוד מפגש בזום, וכל פעם אותה תחושה, אז אני מתנצל, אבל זה חלק מהימים הללו. תודה למרווה לא רק על דברי הפתיחה הקצרצרים ועל ההצגה שלי, אלא מרווה היא, יחד עם גנית עוזרתה, הן אלה שעומדות מאחורי חוברות אתמול, אחת אחרי השנייה, והערב הזה מוקדש בעיקר לחוברת האחרונה, אבל באמצעותה זאת הזדמנות טובה לדבר כמה דקות גם על אתמול בכלל. אתמול הוא כתב עת שיוצא לאור ביד בן צבי, כשבעצם הוא משותף לשני מכוני המחקר שנמצאים ביד בן צבי, המכון לחקר עדות ישראל וקהילות ישראל במזרח, והמכון שלנו, המכון לחקר ארץ ישראל ויישובה. והוא כתב עת מעט מיוחד, מפני שמצד אחד המאמרים בו הם קצרים, ומשתדלים להיות כתובים בשפה שווה לכל נפש, ומצד שני הוא חותר כמיטב יכולתנו, להצגה מדעית מסודרת, מלאה, ולא מבטרת, לא חפיפניקית, אם מותר לדבר בלשון הדיבור הזאת, ולשמור על סטנדרטים מדעיים. החוברת האחרונה, זו שהתכנסנו היום כדי לציין את הופעתה ולשמוע קצת... יותר מקצת מתחניה, היא חוברת מיוחדת שהוקדשה כולה למגפות, וזה, וראוי לומר על כך משהו. לעתים קרובות, בדיון הציבורי שמתקיים, אני מניח שמי שבא לאירוע של יד בן צבי, מודע לוויכוח הזה. בוויכוח שמתקיים סביב מדעי הרוח, חוזרים ושואלים, אז מה הרלוונטיות של מדעי הרוח, ומה התרומה שלהם לחברה, והתשובה לכך היא הרבה יותר רחבה ממה שאני אגיד עכשיו. אבל אני אגיד רק שלעיתים קרובות, ההיסטוריה ולימוד ההיסטוריה, הם אלה שנותנים לנו את ההקשר הרחב לחיי היומיום, לחיי ההווה שלנו, כפי שאנחנו שרויים בהם ככה עד העצם. הרי אפשר לטעון שמה אכפת לנו עם מה שהוא קרה בעבר הרחוק ומה זה משפיע עלינו, אז התשובה היא שגם דברים שקרו בעבר הרחוק הם לעתים קרובות מאוד משפיעים על חיינו, ואפילו אם לא, אז אנחנו יכולים ללמוד מהם לקח כזה או אחר, והם מלמדים אותנו הרבה על ההקשר של החיים שלנו. והנה מגיעה חוברת שהתחילה בזה שבעצם ימי הסגר הגיע מאמר אחד על מגיפה. ואז חשבנו, רגע, זה רעיון מעניין, אנחנו יכולים להיות מאוד רלוונטיים, ובמקביל לזה שביקשנו מכמה מחברים, אז הגיעו עוד מאמרים, יש עוד אנשים שחשבו שהמגפה, שמגפות בעבר הן רלוונטיות לחיים הנוכחיים, ואנחנו, שאנחנו מוקפים כל היום, הייתי אומר מופצצים, בכמות אדירה של אינפורמציה אקטואלית שנוגעת למגפת הקורונה, וכל היום מסבירים לנו הפרשנים שה...
העולם שלפני לא ייראה, העולם של אחרי לא יהיה דומה לעולם שלפני, ושום דבר לא יהיה אותו דבר, והתרבות משתנה, והתקשורת משתנה, והחברה משתנה, והכלכלה בכלל אין מה להגיד. אז הנה, יש לנו קובץ מאמרים על המגפות. לא על המגפה הזאת. על מגפות משלהי העת העתיקה ועד, ועד ראשית ימי המדינה. והן נותנות לנו הזדמנות, אני חושב, מסגרת למחשבה, קונטקסט רחב של הקשר ומשמעות. האם באמת מגפות משנות כל כך הרבה את פני החברה? האם מגפות מפילות אימפריות? האם למות במגפה זה מצווה, או חס וחלילה ביטוי לחטאים כבדים שחטאנו בהם? האם בכל המגפות תמיד היכו ביהודים, או אולי לא תמיד? כל הדברים האלה ועוד אחרים הם לקחים או הקשרים שההיסטוריה יכולה ללמד אותנו מהם, חלק מהם בחוברת, ושלושה מתוך המאמרים של החוברת יוצגו על ידי מחבריהם במפגש הזום הזה שלפנינו. אני בטוח שנקשיב ונחכים הערב, אני בטוח שמי שיעקב אחרי חוברות אתמול יקרא ויהנה גם בעתיד, גם בנושאי דיון אחר. ואני רוצה להודות למרצים, לאלה שנמצאים מאחורי המחשבים ומאחורי הארגון, ואנחנו, גם כשאנחנו מפגשים בעולם ביד בן צבי, לא תמיד אנחנו רואים אותם, אבל אנחנו תמיד יודעים שהם שם, אנשי המערכת של המכון, סרי ואמנון, ובמיוחד, במיוחד לגנית ולמרווה. תודה רבה לכם וערב נעים. תודה רבה, בוני, על הדברים החמים ועל הפתיחה שלך, ואני רק רוצה לציין שהרקע היפה שכיבדת אותנו במראה שלו זה הפריחה של החוברת החדשה, אותו גיליון שעוסק במגפות, אז זה הקונטקסט ותודה על האיור הזה. וכמובן לא במקרה. בהחלט. שם הכנס, אל יבוא המגפה בגבולנו, לקוח מתפילה שמיוחסת לרבי שמואל לנדה מפראג, והתפילה נכתבה בהתייחסות למגפת חולרה קשה שהתפשטה מרוסיה לאירופה. ואכן הקורונה, המגפה שלנו היום, היא לא המגפה הראשונה שפרצה במפתיע והכתה באנושות. מגפות רבות התחוללו מאז שחר ההיסטוריה והשפיעו על החברה כולה ועל היחיד. מגפות גרמו לשקיעת אימפריות, השפיעו על האמונה בכוח האל ועל פולחן קדושים. אנשים ניסו לחפש את הסיבות לפרוץ המגפה בגורמים שמימיים ולחפש אשמים, דבר שהשליך לעתים גם על היחס ליהודים. הם ניסו למצוא פתרונות למיגור המגפה. חלק מן הפתרונות, כאז כן היום, היו תפילות מיוחדות, קמעות, צומות וסיגופים, אבל במקביל נקטו גם בשיטות שאנחנו מכירים היום, בסגר, בבידוד ובשיפור של תנאי הסניטציה. בגיליון האחרון של אתמול, וגם בכנס היום, אנחנו מנסים ללמוד מן המגפות ההיסטוריות ומן הטיפול בהן, ואולי אפילו לשאוף מהן עידוד. אמנם המגפות הן תקופת משבר קשה, אך הן מאפשרות גם הזדמנות לצמיחה ולמידה. בנוסף לתודות שבוני הביע, אני רוצה להוסיף גם תודות לכל המחברים שהשתתפו בחוברת שלנו, שתרמו מזמנם, תרמו ממחקרם, וכתבו את המאמרים בחוברת עצמה. אני רוצה להודות לכל חברי המערכת, כולל כמובן בוני, שהיו שותפים להתלהבות שלנו וסייעו רבות בהפקת החוברת, ותודה מרכזית וחשובה לגנית תדהר, עורכת המשנה הנאמנה שלי, לדבורה ליפשיץ, העורכת הגרפית הנהדרת שלנו, ולאורן זונדר, עורך הלשון שלנו. אז אלו חלק מהאנשים מאחורי הקלעים, ואנחנו נעבור עכשיו לכנס עם ההרצאה הראשונה. שאותה יפתח דוקטור לי מרדכי, מרצה להיסטוריה עתיקה בחוג להיסטוריה באוניברסיטה העברית בירושלים, שעוסק בהיסטוריה סביבתית ומתמחה באסונות קדם מודרניים במזרח הים התיכון. הוא עושה זאת תוך שילוב בין מקורות היסטוריים, ארכיאולוגיים ומדעיים. תחום המחקר הנוכחי שלו, שרלוונטי לנו, הוא המגפה היוסטיניאנית,
ובנוסף יש לו פודקאסט בשם Infectious Historians, שעוסק גם הוא במגפות בהיסטוריה. ואנחנו נבדוק איתך, דוקטור לי מורדכי, האומנם נפלה האימפריה הרומית בשל מגפה, עם מבט חדש על המגפה היוסטיאנית. תודה מרבה, אני רק אשתף. אז כולם רואים את זה? כן. אוקיי, okay, okay, אז לפני שאני אתחיל, רק תודה רבה גם ליד בן צבי, גם לאתמול, כמובן למרבה ולגנית על הארגון של החוברת ושל האירוע הזה. כמו שמרבה אמרה, אני באמת אדבר על האם נפלה האימפריה הרומית בשל המגפה, והמגפה הספציפית שנבחן היום היא המגפה היוסטיניאנית. עכשיו, בדרך כלל, או לפני הקורונה, כשהתחלתי לתת את ההרצאה הזאת, הייתי באמת צריך לדבר על למה זה רלוונטי לנו היום לחקור מגפות בעבר. כמובן שבחצי שנה האחרונה לא צריך לעשות את זה יותר, אני חושב שמספיק להסתכל במפה הזו, בשביל לראות את המצב של הקורונה היום. אז מדובר על 21 מיליון אנשים שנדבקו, שאנחנו יודעים שנדבקו ברחבי העולם, כמעט 3/4 מיליון, קצת יותר מ3/4 מיליון אנשים שמתו. זה מבחינת הקורונה. אבל גם בלי הקורונה יש עניין גובר והולך במגפה היוסטיניאנית, כפי שאפשר לראות בגרף פה למטה. אז זה גרף שמראה על ציר ה-X את השנים, זאת אומרת מתחילת המאה ה-21, על ציר ה-Y את כמות המחקרים או הספרים, המאמרים, שיצאו על המגפה היוסטיניאנית. ואתם יכולים לראות שיש עלייה במיוחד בעשור האחרון, שעוד מעט נדבר על למה בדיוק העלייה הזאת קורית, אבל אין ספק שזה נושא שהוא חם ומתחמם בתקופה האחרונה. לפני שאני אתחיל את ההרצאה עצמה, אני יודע לכל השותפים שלי ולכל מי שמימן את המחקרים שלי, זה ששותפים בכל מיני תחומים והכל, אז תודה לכולם, תודה לכל המממנים. נתקדם הלאה. אוקיי, אז מה שאני אעשה היום, אנחנו נתחיל בלדבר קצת על רקע, על מה זה מגפת הדבר. משם נעבור לדבר על ההשפעות של המגפה היוסטיניאנית ספציפית, נדבר על הגישה הרווחת במחקר, לפחות עד שנה שעברה, שאני קורא לה הגישה המקסימליסטית, אני אסביר למה בדיוק הכוונה. נדבר קצת על התמותה במגפה והחיבור בין התמותה הזאת לנפילה של האימפריה הרומית, ואז פחות או יותר החצי השני של ההרצאה יהיה התוצאות של המחקרים של קבוצת המחקר שלי, שמייצגת איזושהי גישה רוויזיוניסטית, גישה שמנסה לשנות את הגישה הנוכחית. כלומר שאחר כך נסכם. אוקיי, אז נתחיל בלדבר על מגפת הדבר. למגפת הדבר יש שלוש צורות עיקריות. שלושת הצורות האלו נגרמות בשל אותה בקטריה שאפשר לראות פה בצד ימין למטה, Yersinia pestis, זה מה שגורם למגפת הדבר, והאופן שבו הבקטריה הזאת נכנסת לגוף האנושי, זה מה שגורם לאיזה צורה שנראה, בין אם אנחנו נראה דבר הבלוטות, הבובוניק פלייג, דבר ריאתי או דבר אדם. דבר הנפוץ ביותר, הצורה הנפוצה ביותר זה דבר הבלוטות, שגורמת לבלוטות, כשכולם רואים את הסמן שלי, שגורמת לבלוטות כמו זו שאנחנו רואים כאן בתמונה. פחות או יותר, מאז שאנשים נדבקים עד שהם מתים, עובר בערך שבוע, אולי שבוע וחצי, בלי טיפול, המחלה הזאת גורמת למוות של בין 30-90% מהחולים. שני הסוגים האחרים, דבר ריאתי הוא הרבה פחות נפוץ, ודבר האדם הוא מאוד נדיר, ושוב, אלו תלויים באיך בדיוק אנשים נדבקים. אז אם דבר הבלוטות זה קורה בדרך כלל כאשר פרעוש או קינה או קצים, אם הבקטריה אצלם או קצים אדם, דבר ריאתי יעבור בין בני אדם, למשל באמצעות שיעול של בן אדם חולה עם, של טיפות אירוסול, ואז מישהו נושם את הטיפות האלו, הוא בעצם שואף את הבקטריה לריאות שלו, זה דבר שקורה הרבה יותר מהר, תמותה הרבה יותר גבוהה, אבל זה שוב, אני מנסה לתת איזושהי תמונה רחבה יותר על מה זאת מגפת הדבר. אז איך אנשים נדבקים בדבר? הדבר קיים בטבע, זאת אומרת, זו מחלה שמסתובבת בטבע, גם היום מי שיצא לו למשל לטייל במערב ארצות הברית, אני חושב, אולי המקום הכי נפוץ לטייל שיש שם דבר, אז יש הרבה שלטים שאסור לגעת בה בפרירי דוגס או בנובחניות, זה החיה שנמצאת כאן, המחרסם הקטן הזה. אז על המחרסמים האלו יש פרושים שמעבירים, חלק מהפרושים, חלק מהמחרסמים האלו, מעבירים את מגפת הדבר ביניהם, זאת אומרת, בתוך אוכלוסיות של נובחנים כאלו, נובחניות. מדי פעם, או שאנשים באים במגע ישיר עם המחרסמים האלו שחיים בטבע, או שהמחרסמים שחיים בטבע באים במגע עם מחרסמים שחיים ליד בני אדם, למשל אכפרושים, אכפרוש שאנחנו רואים כאן, ואז הוא זה שבא במגע עם בני אדם, אבל ככה או ככה, אכפרושים שנמצאים על היונקים האלו, המחרסמים הקטנים,
הפרושים שנמצאים על היונקים האלו, שיש להם את המחלה, מעבירים את המחלה בסופו של דבר, ובסופו של דבר עוקצים בני אדם, ובני האדם האלו מפתחים את דבר הבלוטות. חלק מבני האדם האלו יפתחו גם דבר ריאתי, ואז הם יוכלו להדביק בני אדם אחרים. בעצם יש פחות או יותר שני סוגים עיקריים של איך אפשר להידבק. בהיסטוריה האנושית אנחנו יודעים או מתארים שלוש פנדמיות של דבר. זאת אומרת, פנדמיה זו מגפה שמתפשטת במרחב גדול מאוד, זה לא בהכרח אומר על כמה אנשים מתים, אבל לפחות בחלק מהמקרים האלו כן מתים גם הרבה אנשים. שלושת הפנדמיות, הראשונה זה נקראת גם המגפה היוסטיניאנית, בין המאה השישית למאה השמינית לספירה פחות או יותר. על פי הערכות מתו בה בין 15 למיליון בני אדם, זה מודגש כי אנחנו הולכים לשאול שאלות על המספר הזה עוד כמה שקופיות, אבל בואו נשאיר את זה רגע כאן. המגפה הזו מתרחשת בעיקר מסביב לים התיכון, זה הקיסר יוסטיניאנוס שעל שמו נקראת המגפה, פשוט בגלל שבתקופת השלטון שלו היא פרצה. המגפה השנייה זה המוות השחור, הפנדמיה השנייה זה המוות השחור, מאמצע המאה ה-14, פחות או יותר עד אמצע המאה ה-19, הגבולות הם תמיד קצת מטושטשים, אבל היא זו שאולי הכי מוכרת וגורמת לבין 75 ל-200 מיליון אנשים שיקרה מוות בעיקר באירופה. והפנדמיה השלישית, שהיא קצת פחות מוכרת אולי, מתחילה באמצע המאה ה-19, וממשיכה, יש כאלו שאומרים עד אמצע המאה ה-20, יש כאלו שממשיכים את זה עד היום, אבל מבחינת התוצאות שלה, היא הורגת בערך בין 10-12 מיליון אנשים, בעיקר בהודו, אולי 85-90% ממקרי המוות האלו מתרחשים בהודו סביב סוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, עוד כמה כמות משמעותית, אולי 10% מהאנשים שמתים, מתים בסין, וכל השאר מתים ברחבי העולם, אז זה יכול להיות מסן פרנסיסקו וגלזגו ואוסטרליה וכן הלאה. המגפה הזאת הגיעה גם לישראל, ארץ ישראל, בתקופת המנדט, אז הנה כרזה של שלטונות המנדט, שצריכה להרוג עכברושים או להשמיד עכברושים בשביל למנוע את המגפה, ובהתפרצות הזאת ביפו, תל אביב יפו, ב-1922, מתו 19 אנשים. עכשיו, אחד החידושים המחקריים המעניינים שקרו בה בתחום הזה, של מגפות קדם מודרניות באופן כללי, זה הכניסה של DNA, של מחקרי DNA, בכלל לתחום הזה. זה שיתוף פעולה בין היסטוריונים ובין גנטיקאים, אנשים שחוקרים DNA עתיק. ובשורה של מחקרים בשנים האחרונות, חוקרים כאלו זיהו שה-DNA של הבקטריה, Yersinia pestis, נמצא בשרידים אנושיים, בקברים, מהתקופה שלנו, מהתקופה של המגפה היוסטיניאנית, המאה השישית, שביעית, שמינית, והמוות השחור שכמה מאות אחר כך, בימי הביניים. ולמעשה, הגילויים האלו מסיימים איזשהו ויכוח ארוך בין חוקרים, בגלל שעד שהתחילו להגיע התוצאות של ה-DNA, חוקרים לא ידעו לומר בוודאות, היסטוריונים לא ידעו לומר בוודאות, האם באמת היה מדובר במגפת הדבר או לא מגפת הדבר. והיו כל מיני אופציות אחרות, אני נחסוך את הוויכוחים האלו, ה-DNA כן פתר את השאלה הזאת, והוא אחד מהגורמים שגרמו לאיזושהי קפיצה, לקפיצה הזו שראינו קודם לכן במחקרים על הדבר של יוסטיניאן. כמובן גם על המוות השחור. אז מה זה בעצם המגפה היוסטיניאנית? אז הפרשנות הנפוצה על המגפה היוסטיניאנית היא שזו מגפה שהתרחשה באזור רחב, בהיקף רחב, אז מסקנדינביה בצפון ועד תימן ואתיופיה בדרום. המגפה הזאת הורגת הרבה אנשים, היא הפרשנות הנפוצה לפחות, יש כל מיני ורסיות של בדיוק כמה ומספרים, אני מנסה לכלול, לתת פה איזושהי תמונה רחבה, אז בוא נאמר בין 40-70% מהאוכלוסייה של האנשים שחיה מסביב לים התיכון מתה במגפה הזאת, מבחינת מספרים אם אתם רוצים, מדובר על בין 15 ל-100 מיליון אנשים שמתים, אלו מספרים שהועלו במחקר, ואולי קצת יותר לענייננו, בגלל התמותה המשמעותית הזאת, למגפה יש חלק משמעותי בנרטיב של נפילת האימפריה הרומית. כמו למשל, אתם יכולים לראות את הכתבה כאן, איך שינוי האקלים והדבר עזרו להפיל את האימפריה הרומית. עכשיו, רק בשביל לסבר, להבין על מה אנחנו מדברים, אז האימפריה הרומית במאה השישית, זה פחות או יותר האזור בצבע קצת יותר כהה, האדום קצת יותר כהה כאן, ובמהלך השלטון של יוסטיניאנוס, אותו קיסר ששולט גם כשהמגפה מגיעה, אז האזורים האלו מתווספים לאימפריה, האדום קצת יותר בהיר. ואחד המודלים שהוצאו עבור המגפה היוסטיניאנית הוא הגרף הזה שאתם יכולים לראות כאן, הוצא לפני כמה שנים בספר מחקרי. מה שאנחנו רואים כאן על ציר ה-Y, זה את כמות האוכלוסייה, את גודל האוכלוסייה של האימפריה הרומית המזרחית, לפעמים נקראת גם האימפריה הביזנטית. אנחנו יכולים לראות שבתחילת המאה השישית מדובר על בערך 30 מיליון בני אדם, ומתישהו באזור 541-542, זה לא מאוד ברור כאן, אבל יש צניחה דמוגרפית, אז מבערך 30 מיליון אנשים שחיים
שחיים באימפריה הזאת עד פחות או יותר 15, ואם אנחנו ממשיכים להסתכל הלאה, אז יש נפילות קטנות יותר, שבערך 10% תמותה בגלים הבאים של המגפה. עכשיו עולה השאלה על מה בעצם, על מה כל זה מתבסס, על מה המספרים האלו מתבססים. כשאנחנו מסתכלים או בוחנים קצת יותר לעומק, המספרים מתבססים גם על השוואות למוות השחור, וגם על מקורות היסטוריים טקסטואליים מהתקופה, ונדבר עליהם עוד מעט. ואז עולה השאלה על עד כמה המקורות האלו בעצם אמינים מצד אחד, ומה לגבי מקורות מסוגים אחרים. אז האם מקורות אחרים, האם הם יאששו את התמונה הזו שאנחנו רואים כאן, האם באמת זו תמונה של קריסה דמוגרפית של 50% מהאוכלוסייה נמחקת תוך שנתיים, שלוש, פחות או יותר? בהחלט שאלה ששווה לשאול. אני מבין שלא רואים את הווידאו שלי, אז שנייה. לסדר את הווידאו שלי. אוקיי, עכשיו אני מבין, מקווה שיהיה יותר טוב. כן? אוקיי, נניח שכן. אוקיי, אז מה בעצם העדויות שיש לנו על המגפה? אז ניקח את אחד המקורות החשובים, אולי המקור השני הכי טוב על המגפה היוסטיניאנית, נדבר על הכי טוב בשקופית הבאה, אם אני לא טועה. אז המקור השני הכי טוב הוא היסטוריון כנסייה בשם יוחנן מאפסוס, חי בתקופה, חווה את המגפה בעצמו. הוא מתאר לנו הרבה מאוד פרטים על המגפה, אבל יש לו מצד שני אג'נדה דתית מאוד ברורה. הוא מקשר את התמותה בזמן המגפה או התמותה מהמגפה, הוא מקשר אותה לחטא, לאנשים שחוטאים, וספציפית לחטא של חמדנות. אז עולה שאלה אחת, שאלה אם בעצם האג'נדה הזו אולי קצת מעוותת את מה שהוא מעביר לנו, שאלה ראשונה, ושאלה שנייה, האם הוא מגזים בתיאורים שלו. נשמור רגע את השאלות האלה בצד. טקסטים אחרים שיש לנו, שאנחנו לומדים מהם על המגפה, לא מעט מהטקסטים, הם היסטוריות וכרוניקות שנוהגות לכלול מגפה, לפעמים לא ממש מגפה מתוארת, אנחנו לא ממש יודעים את הסימפטומים של המגפה הזאת ברשימת אסונות. אפשר לראות דוגמה לזה כאן, בחלק באנגלית, אז יש פה רעידת אדמה וגשם וקור וחושך והרבה וכן הלאה, וגם תוך כדי כל רשימת האסונות האלו קורית גם, מתרחשת גם איזושהי מגפה. ועולה השאלה, עד כמה בעצם אפשר ללמוד על ההשפעות של מגפה שמופיעה ברשימה כזאת? בוא נזכור לרגע את השאלות האלו. עכשיו, המקור הטוב ביותר שיש לנו, שאותו ננתח קצת יותר בהרצאה כאן, זה ההיסטוריון הרומי פרוקופיוס. הוא טוען, הוא מספר לנו שהמגפה הופיעה לראשונה בפלוסיום, שזאת עיר נמל במצרים, וממנה היא מתפשטת לכל העולם, והוא זה שבעצם נותן לנו את התיאור המפורט, הפופולרי ביותר של המגפה, ומספר לנו על התמותה בהתפרצות בבירה קונסטנטינופול, שזו בעצם ההתפרצות שאנחנו יודעים עליה הכי הרבה. אז אפשר לקרוא את הציטוט כאן, בתחילת המגפה, התמותה הייתה רק מעל הרמה הרגילה, אבל אז התמותה היומית עלתה עד שהגיעה ל-5,000 איש, ואחר כך ל-10,000 איש, ואחר כך אפילו יותר. התיאורים האלו של פרוקופיוס, שהוא כמובן ממשיך עם יותר, הרבה יותר מהקטע הקצר שתיארתי כאן, הם מאוד פופולריים, בקרב גם קוראים וגם חוקרים, וגם כאן עולה השאלה עד כמה התיאורים האלו אמינים. אז כאן אנחנו עוברים מימי המחקר לבעצם מה שאני וקבוצת המחקר שלי עשינו. אז אחד הדברים שעשינו היה להשתמש במודלים, במודל אפידמיולוגי, אז מי שזוכר אולי הוא מכיר קצת מהקורונה, אלו מודלים שהשתמשו בהם גם בקורונה, אלו מודלים שאמורים לעזור, היום אמורים לעזור לאנשים לחזות מה יקרה עם מגפה. המודלים האלו כמובן אינם מושלמים, למי שזוכר בתחילת הקורונה, מה המודלים אמרו ומה קרה בסוף, אבל הם בהחלט כן מועילים וכן יכולים להעלות תובנות חדשות. מה שאנחנו ניסינו לעשות כאן היה להבין איך המגפה היוסטיניאנית, וספציפית ההתפרצות בקונסטנטינופול, מה היה קורה בה. אז השתמשנו בפרמטרים שלקחנו מהמחקר העכשווי על מגפות הדבר, למשל, כמה זמן לוקח לאדם מהרגע שהוא נדבק עד שהוא מת, או מה אחוז תמותה למשל, אז אלו דברים שאנחנו יודעים מהמחקר העכשווי, והוספנו לתוך זה את הפרטים שהופיעו לנו אצל פרוקופיוס, על התמותה שיש לנו, על כמה זמן המגפה נמשכה וכן הלאה. וכשעשינו את החיבור הזה, אז מצאנו שבעצם המודל לא מה שתאים למה שהיה אצל פרוקופיוס, מה שמטיל איזשהו ספק על הדיווחים שלו. אז זו הייתה מסקנה אחת מהמחקר הזה, מסקנה אחרת מהמחקר הייתה שהמגפה כנראה השפיעה באופן מאוד שונה על הערים שאליהן הגיעה. זאת אומרת שלא היה איזשהו, המגפה לא השפיעה באופן זהה, אלא כל עיר כנראה חוותה את המגפה בצורה אחרת. אולי אם אנחנו מקבילים את זה לקורונה, אפשר לחשוב על זה בצורה, באיך כל מדינה או כל מדינה, גם חווה את הקורונה בצורה שונה מאוד.
פרוקופיוס, אותו היסטוריון, מצודד גם בתור המקור לטענה שהמגפה גרמה למוות של חצי מהאימפריה הרומית, הרוסיה. אז הוא מספר לנו כאן את הציטוט הקצר הזה, שאחרי, הציטוט הזה מופיע בעצם בסוף פרק, שבו הוא מתאר כל מיני אסונות שמתרחשים בתקופה של יוסטיניאנוס, והטקסט שממנו זה נלקח, זה ההיסטוריה הסודית, זה כתב שלא פורסם במהלך החיים של פרוקופיוס, והוא מספר לנו שאחרי כל רצף האסונות האלו, שמופיעים בצורה הרבה יותר מפורטת, זאת אומרת שאחרי כל האסונות האלו, התרחשה גם הפלייג ברוק אאוט, אז גם התפרצה מגפת הדבר, והרגה את חצי מהאנשים ששרדו את כל שאר האסונות האחרים. האסונות האחרים האלו הם כל מיני דברים, מרעידת אדמה ועד בצורות. אז עולה השאלה, האם הטענה הזאת היא באמת אמינה, האם מהמשפט האחד הזה אנחנו יכולים להסיק שחצי מהאוכלוסייה של האימפריה מת בתקופה הזאת, זאת אומרת, באמצע המאה השישית. שאלה, אפשר להסתכל למשל על ההקשר שבו הטענה הזאת מופיעה. אם אנחנו מסתכלים על אותו, ממש על אותו פרק, יוסטיניאנוס טוען, פרוקופיוס טוען שיוסטיניאנוס הקיסר הוא למעשה שד. שד שאחראי למוות של טריליון בני אדם, המספר הזה הוא לא טעות, זה בעצם מה שפרוקופיוס אומר. כמובן שהמספר הזה הוא מוגזם בכל כל מידה, הרבה יותר מכמות האנשים שחיה היום בעולם, וכמות האנשים שחיו באימפריה הרומית בתקופה. אבל זה מה שפרוקופיוס טוען. אבל אם אנחנו עוזבים רגע את המספרים הגדולים האלו, ומסתכלים על רמת הפרט, על רמת האינדיבידואל, אחד הדברים שעשינו היה לזכור אלפי ביוגרפיות, יותר ארוכות, פחות ארוכות, בספר יעץ מחקרי, בספר יעץ הזה, הפוסופוגרפי of the later Roman Empire, ובכל הספר הזה הצלחנו למצוא רק 8 אנשים, שנטען שמתו מדבר, כנראה שחלק מהם מתו מדבר, חלק אחר כנראה שלא. אבל שוב, עוד ספק על מה ש... דעתי לא ספק על מה שפרוקופיוס אומר. אנחנו השתמשנו במקורות אחרים גם כן, אז גם בכתובות וגם בפפירוסים מהתקופה, גם הכתובות האלו וגם הפפירוסים, אפשר לראות פה בתמונה איך הדברים האלו נראים, אז כתובות פחות על גבי אבן בדרך כלל, פפירוסים בדרך כלל במצרים. חלק מהכתובות, חלק מהפפירוסים מתוארכים לשנים ספציפיות במאה השישית, ואז מה שעשינו, אתם יכולים לראות בשני הגרפים האלו, שמנו את הכל על הגרף. עכשיו, היינו מצפים שאם, עכשיו נניח, רבע, חצי מהאוכלוסייה מת בשלב מסוים, 541 ספציפית, זה הקו המקווקו הזה, האנכי שנמצא בשני הגרפים, שני התרשימים האלו, היינו מצפים, למשל, שמספר הפפירוסים ירד באופן משמעותי, כי פחות אנשים כותבים פחות פפירוסים. אבל כמו שאתם רואים כאן, זה לא מה שקורה. כנ"ל בכתובות, היינו מצפים, פחות אנשים יכתבו פחות כתובות, יקימו פחות מבנים שעליהם הכתובות האלו נמצאות, אולי יותר אנשים דווקא ימותו, ואז יהיו לנו יותר כתובות של קבורה, אבל כמו שאתם רואים, בשני המקרים האלו אין ממש אפקטים, אין ממש אפקט למגפה. מי שיסתכל קצת קדימה כאן, למשל, יוכל לראות שדווקא פה יש אפקט, אפקט משמעותי בתחילת המאה השביעית, אבל האפקט הזה מזוהה דווקא עם הכיבוש הפרסי של המקום שממנו הכתובות האלו נלקחות, וזה ספציפית מסוריה. כשאנחנו קוראים את הכתובות האלו, אז גם אין ממש מידע. זאת אומרת, מתוך אלפי הכתובות שאנחנו יודעים שנכתבו בתקופה, רק 2 מזכירות את המגפה, ומבין אלפי הפפירוסים שיש לנו ממצרים, אף אחד מהם, לפחות עד כמה שידוע לנו עכשיו, מתייחס למגפה. וצריך לזכור שוב שעל פי פרוקופיוס, על פי האופן שבו אנחנו מבינים את המגפה היום, המגפה מגיעה למעשה דרך מצרים, ואין לנו ספק שמשפיעה גם על מצרים. אבל שוב, זה לא משנה את כמות הפפירוסים. מקור אחר שעשינו בו שימוש זה אבקנים, אבקני צמחים או פולן, אז אפשר לראות בתרשים כאן מה קורה, אז אבקנים מעצים נניח מסביב לאיזשהו אגם, מפעים ונטמנים בקרקעית של האגם, ואחרי כמה מאות או אלפי שנים, היום חוקרים יכולים להגיע עם איזשהו מכשיר, להוציא את הגליל הזה או הסליל הזה של האדמה מהקרקעית, וברגע שחוצים אותו אפשר ממש לראות את השכבות, השכבות לפעמים באופן אידיאלי שכבות שנתיות, וכשעושים ניתוח למה שיש בדיוק בשכבות האלו, אז לפעמים אפשר להוציא את האבקנים, וברגע שעושים את זה אפשר לבנות תרשימים יפים, מורכבים, כמו שאנחנו רואים כאן, שאומרים בעצם איזה אבקנים היו באיזה תקופה. אז למשל אנחנו יכולים לדעת, אם עכשיו הייתה עלייה בגידול של עצי זית מסביב לאותו אגם, אנחנו נראה את זה בתרשים הזה, באבקנים שנמצאים בקרקעית של האגם. אז מחקרים באמת מצאו שינויים כאלה, באבקנים של הצמחים, שמסתובבים באוויר בסביבות התחלה של המוות השחור באמצע המאה ה-14, וספציפית אחד הממצאים שמצאו זה ירידה בכמות אבקני הדגנים, שזה בעצם אומר שירידה באוכלוסייה, בגלל שאם יש פחות אנשים שחיים, הם צריכים לגדל פחות מזון, מה שאומר שהם בעצם לא צריך כל כך הרבה דגנים, ויש ירידה בכמות הדגנים שאותם אוכלוסיות מגדלות,
אז שוב, מצאנו את זה, או חוקרים אחרים מצאו את זה למוות השחור באמצע המאה ה-14, אבל בתקופה של המגפה היוסטיניאנית, בעת העתיקה המאוחרת, המחקר שאנחנו ביצענו על ממש צפון מזרח הים התיכון, אז טורקיה, בולגריה, יוון של היום, על כמה עשרות אתרים בכל אחד, זאת אומרת, בסך כל המדינות האלו, מצאנו פה שוב שאין ממש הבדל בין מה שהיה לפני המגפה למה שהיה אחרי המגפה. פחות או יותר, המגמות שהיו קיימות לפני כן, המשיכו אחרי תחילת המגפה. המגפה לא שינתה את כמות האוכלוסייה עד כמה שאנחנו יכולים לפחות להסיק על סמך האבקנים האלו. הסתכלנו גם על קברים, על קברים קברי אחים או קברים מרובים, זה דבר משהו שאנחנו גם רואים אצל ההיסטוריונים העתיקים, שכותבים על הקברים האלו, קברים ענקיים שלמשל מכילים 70,000 איש, אבל כשאנחנו מסתכלים על החפירות הארכיאולוגיות מהאזור, זה מאזור הים התיכון ובאירופה, צפון אפריקה, בעצם אנחנו מוצאים מעט מאוד קברי אחים גדולים. אז אם אנחנו, הקריטריון שאנחנו קובעים לקבר אחים הוא 5 מתים ומעלה, בכל זאת בין המאה הרביעית למאה השמינית שיעית, יש לנו רק כמה עשרות קברים. שוב, זה מאוד מאוד שונה מהמיליונים, אפילו עשרות המיליונים שנטען שמתו בתקופה הזאת. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על השכיחות של קברים שמכילים יותר מאדם אחד, של קבורה מרובה, אז גם כאן אנחנו לא רואים איזשהו שינוי משמעותי. אז לפני המגפה, פחות או יותר 3% מהקברים בתקופה מכילים יותר מאדם אחד, אחרי המגפה, אז פחות או יותר נשאר אותו מספר. אז שוב, אין שינוי משמעותי, לא נראה שהקברים האלו באמת מזוהים עם המגפה. אז אני אסכם כאן, ונאמר, זה בעצם מעט העדויות הטקסטואליות שיש לנו על התמותה הגבוהה של המגפה היוסטיניאנוס, של המגפה היוסטיניאנית, אז קודם כל יש לנו מעט עדויות כאלו, וגם הן מוטלות בספק. אין לנו באמת סימן להשפעות ישירות ואו עקיפות של המגפה במקורות האחרים, שאת חלקם הצגתי כאן בהרצאה. ומזה אולי אפשר להסיק שהאם המגפה גרמה לשקיעת או נפילת האימפריה הרומית, לדעתי כנראה שלא. ואולי בשביל להבין את המגפה הזאת, מודל שאולי עשוי להתאים קצת יותר, הוא המודל של הפנדמיה השלישית, זאת הפנדמיה שהשפיעה על הודו ועל העולם בסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, שזה בעצם אנחנו רואים שונות גבוהה מאוד באפקטים של המחלה בין מקומות שונים. למשל, במגפת הדבר של יוסטיניאנוס, אז אולי קונסטנטינופול, הבירה שהזכרתי קודם, אולי היא חוותה התפרצות קשה יותר, אבל הרבה ערים אחרות כנראה שחוו התפרצות הרבה פחות משמעותית. אז זו מסקנה אחת, או חלק אחד מהמודל, וחלק אחר מהמודל הוא שבעצם במגפה היוסטיניאנית גם כן הרבה יותר קשה לדבר על שינויים פוליטיים, חברתיים או כלכליים, שמתרחשים בקנה מידה רחב כתוצאה מהמגפה הזאת. זהו, אז כאן אני אסיים, ותודה רבה לכולם על ההקשבה. תודה רבה לי מרדכי, ובהחלט אני חושבת שבזכות המסקנות שלך, יהיו כמה אנשים שיצטרכו לשנות אולי את המחקרים שלהם, או להסב אותם לכך שהמגיפה לא תרמה לשקיעה של האימפריה הרומית. אנחנו ממשיכים עם מגיפת הדבר וממשיכים בכנס שלנו, ואנחנו עם פרופסור נמרוד לוז, מרצה במחלקה ללימודי ארץ ישראל במכללה האקדמית כנרת, שעוסק במחקרים שלו בתיאוריות של מקום, נוף, תרבות, דת ומזון, והבחינה שלהם במרחב המזרח תיכוני ובעולם המוסלמי בעיקר. בשנים האחרונות, פרופסור נמרוד לוז מתמקד בעיקר במחקר, שבוחן דתות במרחב העירוני ובהדגמה על העיר אקו. ואנחנו נשמע ממנו על מגפת דבר נוספת, מגפת אמואס, הפנדמיה הראשונה באסלאם. בבקשה. אז שלום לכולם, ותודה רבה על ההזמנה. אני מקווה שהכל בסדר ושומעים אותי. ואמונה עליי הוראתך לא לחרוג מ-20 דקות, אני אנסה גם לעמוד בזה. אז מה מחכה לנו היום? אני אנסה לדבר על המגפה וכיצד היא השפיעה על יצירת הזיכרון ההיסטורי הקולקטיבי האסלאמי. לאחר מכן אנחנו נתקדם עם החיילים המוסלמים מחצי האי ערב לפלסטין ונבין בכלל את הרקע לפריצתה של המגפה. נעסוק קצת באמואס של המגפה, מה אנחנו יודעים על המקום הזה ומה שיתרחש שם, ואז אני אטפל בעיקר בשכבת ההנהגה כדי לנסות להבין משהו על מאפייני המגפה הזו, אבל מה שבעיקר מעסיק אותי בהרצאה הזו, זה המשחק בין היום למאה השביעית, וכיצד המגפה הזו
היא לקח להתנהלות המוסלמית בכלל בזמני מגפה, וכיצד היא איזשהו נקודת מפנה למחשבה בכלל בתוך המרחב המוסלמי על התנהלות במגפה. אנחנו תכף נעבור לקטע וידאו של שייח' עומר סלימאן. שייח' סלימאן הוא מטיף מאוד מאוד קריזמטי, מאוד פופולרי גם. הוא נולד בלואיזיאנה, הוא במקורו פלסטיני, והוא נותן דרשה למאמיניו בסביבות מרץ, ממש עם תחילת הכניסה לבידוד, ויפה לראות כיצד הוא עוסק בקורונה של ימיו, אבל כל הזמן מסתכל אחורה במה שאנחנו נוהגים לקרוא היום, מרפרר לעבר. עכשיו, יש משהו גם קצת אירוני בקטע הקצר שאתם תראו, הוא כל הזמן מחכה לתשובות ממאזיניו, הם די בורים בדברים הבסיסיים, אבל אנחנו נסלח להם בעניין הזה, רק שנייה, רק נגרום לכולם להקשיב לוידאו. בסדר גמור, זה אמור לעבוד. Why the Sahaba thought the Day of Judgment was in their time. Like if you think the Day of Judgment is around the corner and imminent, first of all, every generation of Muslims thought that, and the Sahaba themselves really thought that they were going to experience Yawm al-Qiyamah. Why? The Prophet sallallahu alaihi wasallam's death was in what year? Year 6. I want you guys to get these numbers down. 633. Okay? Prophet sallallahu alaihi wasallam's death was in the year 633. Okay? You witnessed that moment in the Masjid of the Prophet sallallahu alaihi wasallam where the entire community was built around him, and then you lost him sallallahu alaihi wasallam. He passed away alayhi salatu wasallam. And he mentioned the closeness of his death to the Day of Judgment. And then, literally in order, Fathu Bayt al-Maqdis, the opening of Jerusalem, was in the year 637. Okay? So just a few years pass, and then you have the opening of Jerusalem, and then you have the plague that the Prophet ﷺ was talking about, of Amwas, Ta'un Amwas, which was the year 639, and the town of Amwas is a town in Palestine. It's only about 25 miles historically away from Jerusalem. Okay, only about 25 miles away from Al-Quds. Okay, so you've seen three of the six signs pass just like that in a matter of a few years. So if you feel as you're kind of watching everything happening in the world today, and you're like, it must be Yawm al-Qiyamah coming around the corner, subhanAllah, imagine if you lived in that time. The sentiment that would exist had you seen all of that happen at that time. Okay? So let's get to this plague. 639 in the town of Amwas, the Khilafah is the Khilafah of who? Who would have been the Khalifa at that point? Umar ibn al-Khattab radiallahu ta'ala anhu. The Muslims had just entered into Jerusalem. They just settled Al-Quds. They, of course, were expanding in Asham, in greater Syria at the time, and actively, obviously, at war with elements of the Roman Empire, with the Byzantines at the time. And suddenly, this plague breaks out. Sta'un breaks out. And this was not the first plague in that area. In fact, if you read less than 100 years before that, the plague of Justinian, which killed about 15% of the world's population, 25 million plus people, okay? Killed in that plague that recurred over some time. So it wasn't limited to a short period of time, but it recurred, it spread to many parts of the world, and it arose out of that area. So you already had a plague that ripped through, particularly the Byzantines, by the way, the Roman Empire, that suffered the most due to that plague. So that's less than 100 years before that. This one, Ta'un Amwas, was not nearly as significant as that, except that it took hundreds of Sahaba, thousands of Tabi'in. Right? Why the Sahaba? אז הוא עושה עבודה לא רעה בלהסביר לנו את הדרמה של העניין. הוא מתייחס לסוגיה שעלתה בעקבות המגפה של האם זה יום הדין, האם אנחנו מתקרבים ליום הדין, משום שהייתה בזה, כפי שאתם תראו, הגשמה של נבואה של הנביא, ונוסף לזה, מוות של הרבה מאוד אנשים מרכזיים באסלאם. לכן מדובר באירוע מאוד מאוד טראומטי וגם דרמטי, בגלל זה הוא גם נשאר בזיכרון הקולקטיבי. מה אנחנו יודעים על המגפה? המגפה מתחילה ככל הנראה במחוז פלסטין, בג'ונט פלסטין,
ובמהלך שלה, על פי מקורות שונים, מתים כ-25,000 איש, ובהם כאמור אנשים שקרובים לנביא, הסחאבה. למה הדבר הזה הוא חשוב? משום שהסחאבה הם אלו שראו את הנביא מוחמד, הם אלו שמלמדים את הקהילה המוסלמית כיצד לנהוג, ולכן היעלמותם היא סוג של מחסור מאוד מאוד כבד. הראשוניות שלה והדרמטיות שלה הובילו לזה, כפי שאני אראה במהלך ההרצאה, שהיא הייתה אבן דרך אבן בוחן לכיצד אנחנו מתמודדים עם מגפות בכלל. עכשיו, מדוע הדרמה? שני איורים של הנביא מוחמד בעטפות בחצי האי ערב. צריך להבין שעד הופעתו של הנביא ב-610, הערבים בחצי האי ערב הם גורם כמעט שלא משפיע על ההיסטוריה העולמית. רק הפלטפורמה שמוחמד מייצר עם האומה המוסלמית, אסלאם דין ודולה, אסלאם דת ומדינה, הפלטפורמה הזאת מצליחה לחבר את כל האנרגיות שעד אז בוזבזו במלחמות פנימיות, ולייצר מהלך שגם הוביל החוצה. האיש הזה שהיה מאוד מאוד מרכזי, מת ב-632, משאיר קהילה צעירה מאוד מבולבלת, שמתוששת על ידי המצאת מוסד שנקרא מוסד החליפות, מחליפו של הנביא מוחמד. אני לא אקרא את הנאום, אבל מה שאתם רואים כאן הוא הגשמת החזון של מוחמד. אחרי שמטפלים בבעיות פנימיות, משתלטים על מרבית חצי האי ערב, בשלה השעה לצאת אל הכיבושים ולהרחיב את גבולו של האסלאם. עכשיו, הכיבושים האלה הם לא פחות ממדהימים. הסתכלו על המפה הזו, מפה שמראה לנו כיצד במשך פחות מ-10 שנים, בחליפותו של אבו בקר ולאחר מכן עומר בן אל-חטאב, מצליח הכוח המוסלמי לצאת ממדינה, אשר בחצי האי ערב, להפיל את האימפריה הססנית, אימפריה ותיקה מאוד, להשתלט על קדיסיה, שאחר כך תהפוך להיות בגדד, לחדור לתוך המרחב הביזנטי, מה שמעניין אותנו בהרצאה הזאת, המרחב הארץ ישראלי לצורך זה, וגם להגיע לכיוון אפריקה. המסגד הראשון ב-640 מוקם בעיר קטנה בשם פוסטאט, לימים קהיר. הסתכלו על המפה הזו, המפה הזו אני חושב שהיא עוד יותר מבהירה את ההישגים הדי מרשימים ב-30 השנה הראשונות שלאחר מותו של הנביא, תקופה שאנחנו קוראים לה תקופת אל-ראשידון, החליפים ישרי הדרך. אבל בואו נתכנס לתוך ארץ ישראל, למה שמעניין אותנו, המגפה. מה שאתם רואים כאן היא מפה של התקופה הביזנטית בארץ ישראל, עם החלוקה לפלסטינה פרימה, סקונדה וטרציה. האיקסים שאתם רואים על המפה הם הקרבות המרכזיים שמנהלים המוסלמים, ובעקבותיהם סביב 636, קרב ירמוך, הם מצליחים לסלק את הכוחות הביזנטיים ולהשתלט על מרבית השטח. עדיין, בשלב זה, הם לא שולטים בכל הערים, וכאן עולה מרכזיותה של המואס. החלוקה האסלאמית היא לשניים, מחוז פלסטין, ובמקורות ג'ונט פלסטין, ומחוז אל-אורדון, שני שמות שנשארים איתנו בעצם בגיאוגרפיה שלנו עד היום. ב-638-9, כאשר ירושלים ספק נכבשת וקיסריה עדיין יעד מערכתי, המואס היא בירתו של הכוח המוסלמי. זאת אומרת, פה יושב מרבית הכוח. מהי המואס? המואס היא אמאוס ניקופוליס הביזנטית, כפי שהיא מופיעה כאן במפת מדווה, עיר מאוד מאוד עשירה, שופעת במים, יושבת על צומת דרכים מאוד מאוד חשובה, ב-226 לספירה תושבי העיר הזאת מקבלים אזרחות רומית, ללמדכם על מעמדה האיתן של העיר. כאשר המוסלמים מגיעים לכאן, מספרים לנו המקורות ש... מגפה מכה אותם. מפי סייף בן עומר, אחד המקורות, המגפה הכתה פעמיים, בחודשים מוחרם וספר. אנשים רבים מתו במהלכה לרווחתו של האויב. השימוש האסלאמי הוא במונח טעון, שהוא פחות או יותר מקביל למגפה הבובונית, והוא קרוב מאוד ככל הנראה לדבר השחור של 1349. אל-חאווי, שכותב ספר על הרפואה במאה העשירית, שמתבסס על כתבים ביזנטיים, כותב לנו כך. טעון היא התנפחות המופיעה במפסעה ובבית השחי, והורגת במהלך 4-5 ימים.
והסוג הגרוע ביותר שלה הוא טעון, הוא השחור. כיצד מתמודדים הכוחות המוסלמים עם המגפה? אני עושה כאן הבחנה ברמת ההנהגה, ומה שמעסיק אותנו פה זה עומר, שהיה החליפה באותו זמן, ואבו עוביידה אבן ג'ראח, שהיה מפקד הכוחות בפלסטין. כאן מתחילה הדילמה. עומר הוא ידיד קרוב של אבו עוביידה, הוא מאוד חושש לו, הוא שומע על המגפה, והוא מבקש מאבו עוביידה לבוא אליו. אבו עוביידה לא מוכן לעשות את זה, משום שהוא לא מוכן לנטוש את לוחמיו. עומר, שמכיר את נפש חברו, יוצא לקראתו, והם נפגשים. ושם מתפתח דיון, אנחנו נראה את הסיפה של הדיון הזה, כשנחזור לאותו שייח' עומר שבו פתחתי, כי הוא מתייחס אליו. ובדיון הזה מתפתח ויכוח, שמבטא את הדילמה המוסלמית השארית. מה אנחנו אמורים לעשות? לברוח מרצונו של אללה, כלומר המגפה, ותכף נגיד למה זה רצונו של אללה, או להישאר באזור המוכה בטעון. בסופו של יום, אבו עוביידה לקח את ההחלטה שלו, השאר עם לוחמיו, והיה אכן המפקד הבכיר ביותר שמת במגפה. ברמת החיילים, כאמור, אנחנו שומעים על כ-25,000 מתים, ובחיפזון שהיה, במהירות שבה הדברים קורים, התפתחה טקטיקה שהיא לא ייחודית למוסלמים בעניין הזה. אתם מסתכלים כאן על תמונה לא מרהיבה במיוחד, אבל תמונה של הכנסייה הביזנטית באמואס. הכנסייה הזאת נחפרת ב-1928 על ידי ונסן ואבל, שני חוקרים צרפתים, ושימו לב מה הם מגלים באזור הכנסייה הביזנטית שמסומנת כאן ב-4, 5 ו-6, הסתכלו על האיור הזה. בתוך כנסייה, או קרוב אליה, הם מזהים קברים יחידים, ובסמוך לה הם מזהים בורות שבהם נקברו לוחמים בחיפזון, בורות קיבוציים, המוניים. אני חושב שזה לא יהיה מוגזם להניח שאנחנו רואים כאן בדיוק את הפער בין כיצד מטפלים במפקדים גם בתקופה מורכבת כזו, ואיך מטפלים בחיילים, בהמונים שמתו במגפה. המגפה היא מאוד דרמטית גם באופן שבו היא נוכחת בזיכרון הקולקטיבי המוסלמי. התמונה שאתם רואים כאן היא תמונה שמי שמטייל היום בפארק קנדה יראה גם בשלטים קבר מועזי בן ג'בל. מועזי בן ג'בל הוא מפקד שאנחנו מכירים אותו, הוא פעל בפלסטין. אבל מי שמכיר קצת יותר טוב יודע שהמבנה הזה הוא בכלל מבנה ממלוקי. הטעות הזאת היא בדיוק מרמזת על העוצמה שבה נשארת המגפה בזיכרונם של המוסלמים. קבר נוסף הוא מזר אבו עוביידה, מקום הביקור של אבו עוביידה, הוא נמצא בעבר הירדן המזרחי, ומי שבונה אותו הוא בייברס, בייברס הסולטן הממלוקי, כחלק ממהלך מאוד מתוחכם שהוא עושה, של יצירת גיאוגרפיה מוסלמית קדושה, הוא מתחבר לאירוע הזה ומנציח את אבו עוביידה. כיצד השפיעה המגפה הזאת על התפיסה האסלאמית ביחס לפנדמיות בכלל? אז ראשית, כבר אמרתי בהתחלה, המגפה נתפסת כהגשמת נבואה של הנביא מוחמד. מוחמד מצוטט כמי שהזהיר את המוסלמים שאחרי שהם התיישבו בסוריה, הם יוכו במגפה שהם מכירים מערב והיא נקראת הג'אודה. והציטוט הוא הג'אודה לגמל, מה שהטעון הוא לבני האדם. דיברנו על כך שהמגפה היא תקדים. לכן צריך לשאול, כיצד עכשיו מוסלמים צריכים לנהוג ביחס למגפה? ועמדתי על כך שהבעיה המרכזית הייתה התחושה של יום הדין האחרון. ההיעלמותם של בכירים רבים, אנשי מוסר אם תרצו, אנשי דת, והדילמות האלה צצות ועולות באותה דרשה שבה פתחתי של שייח' עומר סלימאן, כאשר הוא עוסק בוויכוח בין עומר לאבו עוביידה, ואני עכשיו אגיע אליו ונסכם אחריו את הדיון כולו. אני רק מוודא שכולם יוכלו לשמוע את הטקסט הזה.
יפה. In terms of tawakkul, in terms of trust in Allah subhanahu wa ta'ala. So Umar is telling Abu Ubaidah, I'm doing my part. We're running away from the decree of Allah to the decree of Allah. We can't escape the decree of Allah no matter where we go. But Allah tells us to do our part to protect ourselves and to do what's best to avoid harm. And so that's why we're doing that. As Umar radiallahu anhu said that, Abdurrahman ibn Auf radiallahu anhu approached the gathering. And Abdurrahman ibn Auf had heard what the debate was about. And Abdurrahman ibn Auf said, I have some knowledge of this from the Prophet sallallahu alaihi wasallam. He said, I heard the Prophet sallallahu alaihi wasallam say, إِذَا سَمِعْتُمْ بِالطَّاعُونَ بِأَرْضِ If you hear about, بِالطَّاعُونِ بِأَرْضِ If you hear that a plague has struck a land, فَلَا تَدْخُلُوهَا Then do not enter into that land. وَإِذَا وَقَعَ بِأَرْضٍ وَأَنْتُمْ بِهَا فَلَا تَخْرُجُوا مِنْهَا And if it strikes a place and you are in it, then do not leave that place. So again, the Prophet ﷺ say, if you hear about the outbreak of a plague in a land and you're not in it, don't go to it. And if you are in a place where the plague strikes, don't leave it. Right? What does that sound like? The word that's the Q word, right? Quarantine, right? This idea of trying to contain the harm in one place as much as possible. Now, in terms of... אז שייח' סלמאן בוודאי התייחס פה לדברים המרכזיים, והוא אכן מדבר לשומעים בני זמננו שמתמודדים עם הקורונה, עם איסור הגעה למסגדים, עם דרישה לבידוד, ובואו נסכם את הדיון כולו בלקחים של מגפת המואס. אז ראשית, התפיסה האסלאמית שנוצרה בעקבות המגפה, היא שמגפה היא הזדמנות להסתשהד, כלומר את הפיכתו של אדם לשהיד. זה... פרס שאללה נותן למאמיניו, אבל זה נתפס גם כעונש לכופרים. סוגיה נוספת היא, וזה מה שעלה בדיון בין עומר לאבו ביידה, מוסלמים אינם אמורים להימלט מאזור של מגפה, או להיכנס לאזור שיש בו מגפה, ומוסלמים בני זמננו רואים את זה כאיזושהי מחשבה אסלאמית שהקדימה את זמנה, של איך מתמודדים עם מגפות בכלל. תפיסה מעניינת שנוספה לעניין, הוא שזה לא זיהום או הדבקה, אלא מחלה שהאל יזם אותה. שזה מעניין משום שמוסלמים דווקא כן אמורים להקפיד על ההוראות, להיות בבידוד, להתרחק מהבריאים, אבל כך הדבר עולה בספרות. העניין הנוסף שקשור גם לזמננו הוא החשש לשמד של הקהילה ושמד רוחני. אנחנו שומעים את זה היום לא רק בענייני המואס או מוסלמים, אלא גם מציבור חרדי בישראל שמתמודד בצורה קשה מאוד עם האיסור לקיים פעילות דתית במשותף. הדברים האלה עולים בוודאי אחרי מגפת המואס גם כן. ולסגור את העניין הזה, המגפה הזאת לא נעלמה. בקרב החוקרים יש הסכמות על כך שיופיע עוד מספר פעמים, ויש מי שטוען שהייתה בין היתר אחראית לנפילתה של האימפריה, של החליפות האומית, בגלל שהם היו צריכים להתמודד בנוסף לצרות פוליטיות, גם עם הצרות שהמגפה הובילה אליה. תודה רבה לכולם על ההקשבות. תודה רבה לפרופסור נמרוד לוז על ההרצאה המעניינת והרלוונטית וחשובה ביותר. ואנחנו עוברים להרצאה האחרונה שלנו. המרצה השלישית היא דוקטור אורית רמון, חברת המחלקה להיסטוריה, פילוסופיה ומדעי היהדות באוניברסיטה הפתוחה. אורית עוסקת בהיסטוריה של הארצות הצ'כיות וביחסי יהודים נוצרים בעת החדשה המוקדמת. ויחד עם זה אנחנו רוצים לברך אותה על ספרה חדש שרואה אור ממש בימים אלה בהוצאת לקסינגטון, והוא עוסק בנושא אחר, בהוראת הנצרות במערכת החינוך הישראלית. שמו של הספר החדש, Jesus was a Jew, Presenting Christians and Christianity in Israeli State Education. אז ברכות על הספר החדש. אורית רמון היא חברת מערכת אתמול, וכתבה גם את המאמר ומרצה לנו בכנס. ואת ההרצאה של אורית החלטנו להגיש בצורה קצת שונה, כשיח בינינו של שאלות ותשובות, והקלטנו את ההרצאה מראש. שם ההרצאה נוצרים, יהודים ואפיפיור אחד, המגפה השחורה באירופה. אני מעלה את ה...
שלום אורית, אנחנו נבנה את ההרצאה שלנו בצורה של שיחות ושאלות על הנושא של ההרצאה שלך, נוצרים, יהודים והפיפיור אחד, מגיפה השחורה, ואני רוצה להתחיל בשאלה מהי בעצם המגיפה השחורה, ולמה מתייחסים אליה כאל מגיפה ששונה מכל המגיפות שהכירו עד אליה. טוב, אז האמת היא שאת כל את כל הידע שלי לגבי מהי המגפה השחורה, למדתי מידידי דרור ברניר, שגם הוא שותף לחוברת הזאת של אתמול, וממנו למדתי שהשם המדעי של המגפה הזאת הוא ירסיניה פסטיס, והשם הוא על שם החוקר השוודי אלכסנדר ירסין, שבעצם, שוויצרי צרפתי, שבעצם גילה את, את הנגיף הזה ואפיין את המחלה בסוף המאה ה-19. במקור, המחלה הזאת היא מחלה זואונוטית, וכאן אני חושבת שבימים אלה של קורונה קל מאוד להסביר מה זה מחלה זואונוטית, זאת מחלה שבעצם מועברת מבעלי חיים, בעלי חיים לבני אדם, החיידקים שהם גורמי המחלה, הם נישאים על ידי יונקים, בדרך כלל מכרסמים, כן? הם אלה שנושאים אותם. המכרסמים בעצמם לא ברור עד כמה הם נדבקים במחלה הזאת, בגלל החיידקים שהם נושאים, הם בדרך כלל רק הנשאים, ומי שמעביר את מי שמעבירים את המחלה ממכרסמים לבני אדם, זה פרושים שעוקצים את המכרסמים, בעצם ברגע שהם מוקצים חיה נגועה, החיידקים עוברים למעי של הפרעוש, וזה קטע, האמת היא, ממש מעניין, כי מה שעושים החיידקים האלה, הם בעצם נותנים לפרעוש תחושה של רעב מתמיד, ולכן הפרעוש עסוק כל הזמן בלהקוץ בעלי חיים אחרים, להקוץ בני אדם, ועל ידי זה הוא מפיץ את המחלה, כן? ככה הוא מעביר את המחלה. בתוך מחזור הדם, כשהפרושים האלה עוקצים בני אדם, בתוך מחזור הדם, החיידקים האלה אומנם נבלעים על ידי מקרופגים, אבל הם מתרבים, והם מתיישבים בסופו של דבר על בלוטות הלימפה. עכשיו, למגפה הזאת יש כמה, לדבר יש כמה מופעים, אם אפשר לקרוא לזה ככה, אבל המופע שמעניין אותנו בהקשר של המאה ה-14, הוא נקרא דבר הבלוטות. זאת אומרת, זה אותם חיידקים שמתיישבים על בלוטות הלימפה, זה נקרא בובוניק פלייג, הם דוגרים שם במשך של, בטווח של יומיים עד שבעה ימים, ובעצם בלי טיפול אנטיביוטי, 90% מהנדבקים מתים. זאת אומרת, אין, ממש אין שום סיכוי לדבר הזה. עכשיו, כתוצאה מההדבקה הזאת של בלוטות הלימפה, האור מתמלא בכל מיני כתמים שחורים, שהתפיסה הייתה שזה מה שנתן למגפה את השם שלה, דרך אגב, השם המגפה השחורה ניתן לה רק במאה ה-16, לא במאה ה-14, אז זה הכתמים השחורים האלה שהאור מתמלא בהם. עכשיו, להערתך שהיא לגמרי נכונה, זאת אומרת, כבר אנשי התקופה הבינו שהמגפה הזאת היא משהו שהם לא ראו, הם לא ראו אף פעם, והכותבים בלטינית, כלומר, מי שתיאר את האירועים האלה בלטינית, עשה הבחנה בין אפידמיה, כן, שאלה המגפות הרגילות, לבין פסטילנציה. כאילו שזאת המגפה הספציפית הזאת, וגם בהקשר של העברית, גם בעברית הכותבים דיברו על מגפה ודיברו על דבר, כדי להבחין באמת בין שתי התופעות, להגדיר את התופעה החדשה הזאת של המאה ה-14, ובשורה התחתונה כולם התייחסו אליה כאל מוות נורא, כאל משהו שהוא שהם לא ראו אף פעם עד אז. תודה. גם המגפה הזאת, כמו הקורונה, החלה ככל הנראה במרכז אסיה. והשאלה, איך היא הצליחה להתפשט בכזאת מהירות בעת העתיקה לאזורים נרחבים עד מרכז אירופה, מערב אירופה? אז זה נכון, המגפות... חלק גדול מהמגפות באמת מתחילות במרכז אסיה, גם המגפה הזאת, אבל זאת בעצם איזה סוג של הזדמנות לשבור את הדימוי של, את הדימוי המאובן של ימי הביניים, של כאילו אנשים לא זזו ממקום למקום, וכולם היו תקועים באותם, רוב האנשים זה באמת נכון לגביהם, אבל עדיין בין המאה העשירית למאה ה-13,
יש באירופה מהפכה של ממש בכל מה שנוגע לתנועה ולשיפור תנאי חיים, יש גידול דמוגרפי מאוד משמעותי במונחים, כן, של המאות האלה, יש ממש גידול דמוגרפי עצום, יש התפתחות של תנועה מסחרית בתוך אירופה עצמה, יש התפתחות של ערי מסחר, ערי המסחר אני מזכירה, בעצם כמעט נעלמו באזורים שמצפון לאלפים בגלל הפלישות של השבטים הגרמנים, והנה במאה העשירית, בגלל סיבות שאנחנו לא ניכנס עליהם עכשיו, הערים האלה צומחות מחדש ויש תנועה מסחרית ערה בתוך אירופה עצמה, אבל לא רק בתוך אירופה עצמה, אלא גם נפתחים נתיבים לקשרים מסחריים בין אירופה לבין המזרח, ונראה לי שזה הרגע לעשות share screen ולצרף אתכם לפתוח את את המצגת כדי להראות לכם כמה דברים, כי באמת אחד הדברים שהובילו הובילו להתפשטות של, אולי האירוע שהוביל להתפשטות של המגפה, של המגפה השחורה לתוך אירופה עצמה, היה האירוע שמתואר כאן בכתב יד פרסי, שמתאר את העיר קפה במצור ב-1346, העיר קפה נמצאת בחצי האי קרים, היום היא נקראת פאודוסיה, והעיר קפה הייתה תחנת מסחר ג'נובזית של אנשי גנואה בחצי האי קרים, וב-1346 היא בעצם הייתה במצור של חיילים מונגולים, של צבאות מונגולים, טטרים שהגיעו ממרכז אסיה. עכשיו, הטטרים האלה הביאו את המחלה איתם, הם צרו על העיר, ותוך כדי המצור האנשים שלהם התחילו למות בדבר. ואז הם השתמשו בעצם במתים ככלי נשק, והם העיפו את המתים פנימה אל מעבר לחומות, אל תוך העיר, כן, אל תוך העיר קפה, והאנשים האירופאים שהיו בתוך העיר נדבקו במחלה הזאת מאוד מהר, אמרתי, הדגירה זה משהו בין יומיים לשבעה ימים. הם אמנם העיפו חזרה את המתים שלהם החוצה אל המחנה של האויב, אבל בעצם העיר אי אפשר היה להישאר בה יותר, ואירופאים התחילו לברוח מקפה מערבה, ניסו לחזור לאירופה. וכאן אתם יכולים לראות באמת את ההתפשטות, את תהליך ההתפשטות של המגפה, שאולי נחזור אליה שוב, אבל מחצי האי קרים, אנשים ברחו, כן, לכיוון אירופה, באוניות, כן, באוניות המסחר, ולכל מקום שהם הגיעו אליו באירופה, הם הפיצו את המחלה שבעצם גרמה למוות מאוד מאוד קשה במקומות שאליהם הם הגיעו, עד כדי כך שערי הנמל בים התיכון סגרו את הנמלים שלהם, ולא נתנו לאוניות שהגיעו ממזרח, לא נתנו להם להיכנס פנימה, הם היו צריכים לחכות בים 40 יום, 40, כן, קרנט, זה הבסיס למילה קרנטינה, שאנחנו מכירים אותה עד היום, 40 יום הם היו צריכים להישאר על הספינה בים, אחרי 40 יום, אם מישהו בכלל נשאר בחיים, הם היו צריכים להניף דגל צהוב, במאמר מוסגר אני אומרת, דגל צהוב מבחינת האותות הימיים, עד עצם היום הזה מכריז על זה שכל אנשי האונייה, כל האנשים על הסיפון בריאים, כן? ורק אז אפשר היה, הם יכלו להיכנס לתוך הנמלים עצמם. יש תיאור, התיאור אולי הכי מפורסם הוא מנמל מרסי, כן? שמתארים שם את כל האוניות שנמצאות מחוץ לנמל שלא נתנו להם להיכנס, עמוסות בסחורות, אבל שאין עליהם אף אחד כמו אוניות רפאים כאלה, שנשארו מחוץ לנמל. זה כנראה באמת היה מחזה לא נעים, זה סוג של understatement, כן? עכשיו, האנשים, בגלל שערי הנמל נפגעו, אנשים התחילו לברוח פנימה לתוך הארץ, ויחד איתם הם לקחו את המגפה והפיצו אותה, אפשר לראות את החיצים האלה שנכנסים לתוך היבשת, וככה בעצם התפשטה המגפה בתוך היבשת עצמה. ופה אני רוצה להדגיש עניין נוסף, אני חושבת, שמסביר איך המגפה התפשטה כל כך מהר, והעניין הנוסף קשור בעצם בתנאי המגורים בערים בימי הביניים. כן, צריך להבין שאנחנו אמנם מדברים על ערים, אבל זה לא, זה ערים שהם חלק הערי שבהם, העיסוק העיקרי בהם הוא עדיין בחקלאות. זאת אומרת, זה ערים שמשלבות עיסוק בחקלאות. זאת אומרת שבתוך כל מרחב שאנחנו מגדירים אותו כבית, חיו בני אדם, עם בעלי חיים, כן, והיכולת של חיידקים לעבור מבעלי חיים לבני אדם, הייתה, האפשרות הזאת הייתה מאוד מאוד נפוצה, זאת אומרת, זאת הייתה אפשרות רווחת מאוד.
חוץ מזה צריך להבין שאין אין מערכות ביוב, אין מערכת שפחים, יש פגיעה, יש מעבר של שפחים למי השתייה, ומי השתייה נפגעים כתוצאה מזה. אין אפשרות לבודד או לאחסן מוצרי מזון, זאת אומרת, אם אמרנו שמחרסמים הם אלה שמעבירים את המחלה, אז מחרסמים היו שם כל הזמן, בתוך המאגרים של, של המזון שהחזיקו, שהחזיקו בני אדם, אז המגפה מתפשטת מאוד מהר, ואתם יכולים לראות פה על המפה את השנים, כאילו מ-1346 באזור של חצי האי קרים, כל הכתום בהיר והכתום כהה הזה, זה השנים 1348 ו-49, שזה שיא המגפה, שאז המגפה מגיעה גם לאסיה הקטנה, לאזור של פרס, צפון אפריקה וכולי וכולי. ב-1349, המגפה מתפרצת שוב בצרפת, מגיעה לאנגליה, מגיעה לסקנדינביות, כן, ממש במרחקים גדולים מאוד. האזורים של רוסיה ואוקראינה נפגעים יחסית מאוחר, ושם מגיעה המגפה רק ב-1351, והאמת היא שהסיפור המעניין, שאני לא ארחיב בו עכשיו, זה הסיפור דווקא של האזורים של פולין ו... פולין והארצות הצ'כיות, ששם הפגיעה של המגפה היא מאוד מאוד קטנה. ויש חוקרים שמתעסקים עם השאלה הזאת, למה נוצר שם איזה כיס של אימיוניטי, של חסינות, כן, שאנשים לא נפגעים, אבל זה באמת לפעם אחרת. נשמע נורא והיום. כן, ויש לנו הערכות לגבי היקף הפגיעה, כמה אנשים אנחנו מדברים שחלו... מתו ממנה? אז הערכות הן מאוד מאוד כלליות, כאילו, המקורות על היקף התמותה, זאת אומרת, אפשר, את יכולה להבין, שלא, סטטיסטיקה לא היה הקטע החזק בתקופה שאנחנו מדברים עליה, וגם אנחנו לא בדיוק יודעים, אי אפשר לפלח את האוכלוסייה ולדעת, כאילו, איזה קבוצה נפגעה יותר, איזה... אבל אנחנו, אפשר להעריך שבאמת הפגיעה הייתה כמעט בכל... בכל שכבות האוכלוסייה, מה שאני יכולה כן להראות, זה נתונים שקיבלתי מפרופסור מיכה הופ מבית ספר לרפואה באוניברסיטת תל אביב, ואני מודה לו על, על השקף הזה, וזה אלה נתונים ממקום אחד, מסנטה מריה נובלה, זאת אומרת, הכנסייה הזה, היום זה חלק מרומא, אבל פעם זה היה בחוץ, ואפשר כאן לראות את הקבורות שנערכו במסגרת הכנסייה במשך ארבע שנים, או לאור, בארבעה, במקצבים של, של זמן, ואפשר לראות כאן יפה את, את התנודתיות. קודם כל אפשר לראות שהמחלה הזאת חזרה. זאת אומרת, היא נעלמה וחזרה. אפשר לראות שכל שנה היא חוזרת, וכל שנה היא חוזרת בעיקר בחודשי הקיץ. כן, שאז הקבורה, יש יותר נקברים מאשר בחודשים האחרים, ולאט לאט אפשר לראות שעם השנים, כן, הגל פחות או יותר דואך, זאת אומרת, יש פחות או יותר, פחות מתים, זה כנראה תוצאה של איזשהו, מה שקוראים היום חיסון סביבתי, זאת אומרת, ככל שיותר אנשים באו במגע עם המחלה ולא מתו ממנה, אז כן, אז הם הפכו להיות חסינים. אנחנו יודעים שבמקומות מסוימים, בפירנצה למשל, שתכף אולי נדבר עליה, בפירנצה למשל, אחוזי התחלואה היו מאוד מאוד גבוהים, מדברים על משהו כמו 60% מאוכלוסיית העיר שמתה במגפה. זאת אומרת, באמת, בסך הכל לגבי אירופה מדברים על משהו בין 25% ל-40%, תלוי, כן, בין 25% ל-40% תמותה מהמגפה הזאת. זה באמת משהו היום ונורא, זאת אומרת, זה... לא משהו שאנחנו בכלל יכולים לדמיין היום. אז אולי באמת תגידי לנו משהו על מהם המקורות שיש לנו לגבי העוצמה וההיקף של המגפה עצמה, והאם יש גם מקורות יהודים בתוך המקורות הללו? אוקיי. שמספרים גם הם על המגפה. אז כמו שאמרתי, המקורות הם למשל נתוני קבורה ונתוני קבורה בתוך, כאילו, הרישומים של הקבורה נעשו בתוך הכנסיות, אז יש לנו, יש... לא בכל הכנסיות יש רישומים, אבל בכאלה שיש, אז אפשר לצאת עם גרפים כמו הגרף הזה. אבל צריך לקחת בחשבון שאנשים מתו לא רק מהמגפה, מתו גם מדברים אחרים, כך שהנתונים האלה הם נתונים באמת מאוד מאוד בעייתיים. היה למשל חוקר, אני חושבת שזה מעניין, היה למשל חוקר שניסה להעריך את התמותה במגפה הזאת, מתוך הביקוש למשרות... ההיצע, לא ביקוש, מתוך ההיצע של משרות כנסייתיות.
בתקופה הזאת, כן? כי ככל שיש יותר היצע של משרות כנסיותיות, סימן שמי שהיה בתפקידים האלה מת ופינה את מקומו. אז יש כל מיני ניסיונות לעשות מדדים שיתנו לנו איזושהי תמונה, אבל חוץ מזה יש לנו מקורות שמתארים את האירועים האלה, יש הרבה מסמכים משפטיים, בעיקר בענייני ירושה, מה קורה עם רכוש, כן, שחלק מהמשפחה מת ונשאר חלק אחר וצריך להוכיח קשר כדי לקבל את הרכוש. אז יש המון מסמכים משפטיים. יש מסמכים רפואיים כמובן, יש תיאורים של רופאים שמתארים, עושים איזה לוג כזה של תיאורי המגיפה, יש כרוניקות כמובן, ויש בהקשר היהודי, הייחוד של המקורות היהודיים זה כמובן שהם מתארים את ה... אפקט של המגפה הזאת על החברה היהודית, ואני מתכוונת לא רק מההיבט הרפואי, אלא גם מההיבט הסביבתי, שאנחנו נגיע אליו, אני מניחה, בהמשך. יש פיוטים, יש קינות, כן, שבעצם מתארות את האירועים האלה בכל אחד בכל אחת מהערים שנפגעות. אבל מכל המקורות האלה, המקור שבחרתי להכניס לה למאמר, ואני חושבת שהוא המקור אולי הכי... הכי ידוע אולי מצד אחד, אבל אני חושבת שהוא גם באמת מאוד, מאוד מרגש, כי הוא כתוב בנימה מאוד מאוד אישית, זה דווקא מקור ספרותי. ואני מתכוונת כמובן לדקמרון של ג'ובאני בוקאצ'ו. אם את זוכרת את הסיפור של דקמרון, בעצם המגפה בפירנצה היא הרקע לסיפורי דקמרון. הוא מספר סיפור על 10 צעירים, בנים ובנות, אנשי הצולה, כן, שבמהלך המגיפה מחליטים לברוח מהעיר. זאת הייתה אחת השיטות, כן, לברוח ממוקדי התחלואה, שאלה היו הערים עצמה, והם יצאו לאיזה וילה שנמצאת מחוץ לפירנצה, ואז הם צריכים להרוג שם זמן. וכדי להרוג זמן, הם ממנים אדון או מלך לכל אחד מהימים שהם נמצאים בווילה הזאת, וכל אחד מהמלכים האלה צריך לארגן שבכל יום יהיו לפחות 10 סיפורים, יהיו 10 סיפורים שיספרו ביום הזה, וזה הדקמרון, הם נמצאים שם 10 ימים, 10 סיפורים ליום, וכל אחד מהסיפורים האלה זה סיפורי מין... כן, פבליו זה נקרא, זה כאילו סיפורים קטנים כאלה, אבל סיפור המסגרת שנותן ג'ובאני בוקאצ'ו זה הסיפור בעצם של זה הסיפור של המגפה בפירנצה, והנה דוגמה למה הוא כותב בתיאור שלו. הוא כותב ככה: מניין השנים מהולדתו המבורכת של בן האלוהים כבר הגיע ל-1348, כאשר לעיר המהוללת פירנצה, היפה יותר מכל עיר איטלקית אחרת, הגיעה המגפה הקטלנית, שאולי באה בהשפעת גורמי השמיים, ואולי אלוהים עצמו הוא ששילחה, בצדק וברוב כעסו בבני התמותה, להנישנו על מעשי האבל שלנו. המגפה פרצה כבר כמה שנים קודם בארצות המזרח, ולא הועילו נגדה שום עצה נבונה, ואף לא אחת מהתקנות שתקנו בני אדם. וכאן הוא מתאר בפתיח שלו לדקמרון, הוא מתאר את כל התקנות האלה שבני אדם תקנו, דברים שאנחנו היום ממש יכולים לזהות בקלות. קודם כל סגרו את הערים ולא נתנו לחולים להיכנס. כן, סגר, זה הפתרון הראשוני. אחר כך תיהרו את העיר מהשפע, זאת אומרת, הבינו שזה קשור בעצם בהיגיינה וניקו את הערים מהשפע. הרגו, אחד הדברים שעשו זה הרגו את כל הכלבים בעיר, כדי שהם לא יפיצו מחלות. התפיסה הייתה שהכלבים הם אלה שמעבירים את המחלות, ושרפו את הבגדים למשל, וזה מתוך כתב יד, איור מתוך כתב יד, איך... אוספים את כל הבגדים, לא רק של המתים, אלא גם של החיים, כאילו לובשים בגדים נקיים, ושורפים את הבגדים הישנים כדי להיפטר מהחיידקים האלה. והוא כותב גם, כן, שהיו כאלה, פעמים רבות הוא אומר, עשו אנשים יראי שמיים תהלוכות מסודרות, ובהן, כן, בדרכים אחרות, שיתחו ברוב הכנעה תחינות לפני האל. זה באמת, כאילו, אנחנו בימי הביניים, האוכלוסייה היא אוכלוסייה דתית, התפיסה היא שהכל משמיים, אז אם רוצים לשנות משהו, אז צריך לתקן, כן, את הקשר בין המאמינים לבין אלוהים, ובהקשר הזה היה תפקיד מאוד מרכזי לפלגלנטים. פלגלנטים הם לא נולדו לתוך הסיפור של המגפיים, היו קיימים עוד קודם,
הכנסייה דרך אגב לא כל כך אהבה אותם, אבל בתקופה הזאת של, של המגפה השחורה, הם באמת עושים תהלוכות בערים, הם מקים את עצמם, כן? הם, כן, זאת המשמעות של השם שלהם, כן? המקים, הם מקים את עצמם כדי שהסבל שלהם הוא זה שיוביל בעצם ל... יוביל בעצם לתיקון, כן, אז זה, כן, עוד אחת מהתגובות, כן, מהתגובות לאירועים האלה. מה שעוד כותב ג'ובאני בוקאצ'ו, שאני חושבת שהוא מעניין במיוחד, שוב, בהקשר של המציאות שבה אנחנו חיים, כן, הוא מתאר את ההשלכות החברתיות שלה, לא רק את ה... כן, מה אנשים עשו כדי לשרוד, אלא הוא מתאר גם את ההשלכות החברתיות של המגפה, והוא כותב ככה. כשהייתה עירנו שקועה בצרה גדולה כל כך ובמצוקה כה רבה, פג כוח סמכותם הנעלה של החוקים. הן חוקי אנוש והן חוקי האל, ורפו ידיהם של הממונים על אכיפת חוקים אלה. זאת אומרת, כן, התחושה הזאת של האנרכיה, שאם הדבר הזה קורה, שום חוק הוא כבר לא רלוונטי, ואין גם מי שיחוף אותו גם אם הוא רלוונטי. על כן היה כל אחד רשאי לעשות ככל העולה על רוחו. אזרחי העיר נרתעו זה מזה, וכמעט כל השכנים סרבו לטפל בשכניהם. ושארי בשר ביקרו זה את זה רק לעתים רחוקות בלבד. זה כן, הריחוק החברתי של המאה ה-14, שהיה הרבה יותר קטלני ממה שאנחנו מכירים היום. אם ביקרו, וגם אז שמרו על מרחק איש מרעהו. כל זה עוד אפשר להבין היטב, אולם המצוקה הנוראה החדירה ללבבות הגברים והאנשים אימה גדולה כל כך, שאח נטש את אחיו, דוד את אחיינו, אחות את אחיה, ולעיתים קרובות גם נטשה אישה את בעלה. וזה כן, הסימן אולי הקשה מכל. נטישת חולים הביאה גם את מותם של בני אדם רבים, שאולי היו יכולים לחיות לו קיבלו עזרה. כל מי ששמע על כך תמה מאוד, ועל אחת כמה וכמה מי שראה את הדברים נטשה, במו עיניו. בשורה התחתונה, כן, מה שמתאר ג'ובאני בוקאצ'ו זה את הבלגן הנורא, כן, שיצרה המגפה הזאת גם בשלטון, גם בכלכלה, גם ביחסים בין בני אדם, כי באמת התמותה הייתה כבדה מאוד, ופה יש ציור של קבורה של מתים מהמגפה השחורה מטורני שבבלגיה, אבל חשוב להגיד שבשלב מסוים התמותה הייתה כל כך כבדה שאפילו לא קברו. זאת אומרת, היו בורות כאלה מחוץ לערים שלשם זרקו את המתים, כי אף אחד לא רצה לטפל בהם, ובוודאי אי אפשר היה לעמוד בקצב של בנייה של ארונות קבורה. כן, אז זה בוקאצ'ו. מדהים, באמת נותן תמונה כל כך מפורטת גם של ההתייחסות איך להתמודד עם המגפה ולא רק על הניסיון להבין מה קורה ממנה. קראת למאמר נוצרים, יהודים והאפיפיור אחד, מה מקום היהודים? למה יש התייחסות מיוחדת אל היהודים בהיבט של המגפה השחורה? אז בעצם היהודים הם קשורים כי הם קבוצת מיעוט בעצם בתוך החברה הנוצרית, קבוצת מיעוט שמערכת היחסים שלה עם הרוב, זה לא משהו שאנחנו נדבר עליו כאן, או נרחיב אותם כאן, אבל היהודים היו אחד ההסברים שנתנו אנשי אירופה הנוצרים, ללמה המגפה הזאת קרתה. היו להם כמה הסברים, היו להם, דיברנו על זה שהם הפלגלנטים הבינו את זה בתור עונש מאלוהים, התפיסה הרפואית המקובלת דיברה על האוויר הרע שיש בערים, היו כאלה שראו בזה איזשהו צירוף של מזלות, כן, של כוכבים, אבל בשורה התחתונה, הכעס והאצבע המאשימה הופנתה כלפי קבוצות מיעוטים. עכשיו, היו באירופה כמה קבוצות מיעוטים, היו כל מיני זרים, כל מיני אנשי שוליים עניים וכו' וכו', שיש לנו עדויות לזה שהם נתפסו, נאסרו, והודו כמובן בזה שהם, כן, הם הפיצו את המחלה. אבל בתוך ההקשר הזה, היהודים הם קבוצת המיעוט האולטימטיבית באירופה. זאת אומרת, כן, אין בעצם מיעוט כל כך משמעותי, שמערכת היחסים שלו עם חברת הרוב היא כל כך טעונה, כמו היהודים באירופה, ולכן
האצבע המאשימה הופנתה בצורה מאוד מאוד בולטת כלפי יהודים, ויש לנו עדויות, כן, מתוך כרוניקות, גם עדויות נוצריות דרך אגב, וגם עדויות יהודיות, הכרוניקות, הקינות, הפיוטים שהזכרתי קודם, שמתארים מה קרה ליהודים בתוך ההקשר הזה. אז יש תיאור שבבאזל, למשל, היהודים הכנסו למבנה עץ, והועלו באש, ופה זה מתוך הציור, מתוך הכרוניקות של נירנברג, שאנחנו רואים את אותו דבר. היו יהודים שגורשו, היו יהודים שבעצם פגעו בעצמם, או הרגו את עצמם עוד לפני שיפגעו בהם, כן? סוג של מוות על קידוש השם, כמו שזה נקרא, שגם זה נושא לדיון נפרד. היו ניסיונות של המועצות המקומיות, של המועצות העירוניות, לפעמים להגן על היהודים, לסגור את השכונה שלהם, אבל הקטע הוא שברגע שסגרו את השכונה היהודית, המגפה דגרה בתוך השכונה, זאת אומרת, וגם אפשר היה ביתר קלות בעצם לפגוע בהם, כך שזה באמת, בסופו של דבר, לא ממש היה אפקטיבי. הדמות המרכזית שאותה הזכרתי גם במאמר, שאני חושבת שהתגובה שלה היא תגובה מעניינת, היא תגובה מורכבת, כן? זאת הדמות של קלמנט, או קלמנט השישי, האפיפיור, שישב באותה תקופה באביניון, כן, הוא היה אחד האפיפיורים של אביניון, אביניון רק כדי ככה לסבר את האוזן, היה מרכז אפיפיורי בצרפת, ששימש כמקום מושב לאפיפיורים בין 1309 ל-1377, זה נקרא, כן, גלות אביניון, האפיפיור גלה מרומא לאביניון, וזה שהוא ישב שם היה חלק מפוליטיקה צרפתית, פוליטיקה של המלכים הצרפתיים, שהייתה פוליטיקה מאוד אגרסיבית, כדי לזכות במעמד וכוח, גם בקיסרות הרומית הקדושה של העמים הגרמנים, וגם מול הכנסייה, והמלכים הצרפתיים, במקרה שלנו זה פיליפ היפה, פיליפ הרביעי, הוא נורא נורא רצה שהאפיפיור יהיה צרפתי. והאפיפיור יושב בשטחי צרפת, ועל ידי כך הוא יוכל להשפיע יותר, כן, על המהלכים באופן כללי באירופה, זה ככה ממש על קצה המזלג לגבי אביניון, אבל זה קצת מגדיר את המקום של קלמנט השישי בתוך המערך הפוליטי הדתי של המאה ה-14. ואותו קלמנט שישי, שישב באביניון, פרסם כבר ביולי 1348 בולה, שזה צו אפיפיורי, שעוסק בעצם במקום של היהודים, או בפגיעה ביהודים בדבר השחור, ושלושה חודשים אחר כך הוא הוציא צו נוסף שנותן הוראות מעשיות לאיך להתנהג כלפי יהודים, והנה קטע מתוך הבולה שלו, כן, הוא כותב ככה, ברם באחרונה הגיעה אלינו השמועה, או יותר נכון הנבזות, ופה בלטינית זה משחק מילים, זה פאמה ואינפאמיה, כן, השמועה והנבזות, כן, שנוצרים אחדים, הוסתו על ידי השטן למצוא את סיבת המגפה שבה נגף אלוהים את עם הנוצרים במעשה הרעלה מצד היהודים. וכפי שהודיעו לנו רבים, הניע את אהבת הבצע הנוצרים אחדים, סליחה, לידי כך לצוד להם רווחים על חשבון היהודים הללו, אשר למקצתם הם חבו סכומי כסף גדולים, ולהרוג בפחזותם אחדים מיהודים אלה, בלי הבדלי גיל ומין. זאת אומרת, ממש מיד בתחילת הבולה שלו, הוא מסית את האשמה בפגיעה ביהודים אל הנוצרים, ובעצם אומר, זה בכלל לא קשור למגפה. זה קשור לתאוות הבצע שלכם, אתם חייבים להם כסף, יהודים, במאמר מוסגר, אני אומרת, בתקופה הזאת, עיקר העיסוק שלהם היה בהלוואה בריבית, אתם רוצים להיפטר מהחובות, אתם הורגים יהודים כי יש לכם הזדמנות, והוא מוסיף, הוא אומר, ואף על פי שהיהודים היו מוכנים לעמוד לדין בפני שופט מוסמך על עלילת פשע זה, לא פסקו הנוצרים להאשים אותם בכך ובטירופם, אף שלחו בהם את ידם, כן? זאת אומרת, לא עניין אותם את הנוצרים, אם אפשר להגיע איתם למשפט, אי אפשר להגיע למשפט, כן? פגעו ביהודים בתור איזשהו מהלך ראשון, ומוסיף האפיפיור, מתוך הנחה מוטעת שהשלטונות, הועיל ואינם מוחים בידם, מסכימים למעשיהם אלה. ופה האפיפיור גם עוקץ את השלטונות החילוניים, בזה שהם כאילו משתפים פעולה עם הדבר, עם הדבר הנורא הזה. הוא מוסיף, הרי שלאור העובדה שמגפה זו פגעה בחלקי עולם שונים, הן ביהודים עצמם, הן בעמים אחרים, אשר אין יהודים דרים בתוכם כלל, והיא משתוללת בעצתו הכמוסה של אלוהים, ולא יעלה על הדעת בשום אופן שהיהודים הנ"ל פשעו פשע מחריד זה,
הנני מצווה לכל קהלכם, ותכף אני אמשיך עם, עם הבולה, אבל יש כאן, במשפט הזה, יש פה עניין שהוא מאוד, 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 מאוד חשוב, כי בעצם מה אומר האפיפיור? הוא אומר, מקומות שלא גרים בהם יהודים, הייתה בהם מגפה. זאת אומרת, איך אפשר לתלות את האשם ביהודים אם המגפה התפשטה במקומות שהם לא נמצאים בה? זה מצד אחד. מצד שני, הוא אומר, המגפה פגעה ביהודים בדיוק כמו שהיא פגעה בנוצרים. ופה הוא נוגע באיזושהי סוגיה שהיא מאוד מאוד מעניינת, כן? כי בעצם גם היהודים, עד עצם היום הזה, אני שומעת את זה מסטודנטים שלי, כן, אמורים, רגע, אבל היהודים נפגעו פחות מהמגפה הזאת, כי הם שמרו על היגיינה, כי יש מצוות ויש נטילת ידיים ויש כל מיני דברים כאלה, ובזכות היהדות שלהם הם נפגעו פחות. ויש פה מהלך שהוא מהלך מאוד מאוד מעניין, כי בעצם הטענה הזאת, כן, על זה שיהודים נפגעו פחות, המקור שלה זה אותן טענות אנטי-יהודיות. הטענה הייתה שיהודים נפגעו פחות, וזאת הייתה ההוכחה לזה שהיהודים הם מרעילי הבארות. כן? והנה מה עשו היהודים באופן שבו הם מספרים את סיפור המגפה על עצמם. הם לוקחים את הטענה הזאת, והופכים את המשמעות שלה על פיה. זאת אומרת, הם אומרים, נכון, באמת יהודים נפגעו פחות, אבל לא בגלל שאנחנו מרעילי בארות, אלא בגלל שאנחנו יהודים ששומרי מצוות. כן? עכשיו, אין... זה כמובן לא קרה. זאת אומרת, יהודים נפגעו כמו כולם במגפה, יהודים נפגעו הרבה, כי יהודים היו, ישבו בערים, כן? אז מהבחינה הזאת זה לא קרה, והנה המכתב של הבולה של האפיפיור, סוג של ראיה לזה שכולם נפגעו באותה מידה, אבל זה בהחלט שם את האצבע על נקודה מאוד מאוד חשובה בוויכוח שבין יהודים לנוצרים. הנה, אפילו ברגע הקשה הזה, כן, הם מתווכחים, כן, איזה מן הצדדים הוא צודק ונכון. ואני רק רוצה לסיים את הקריאה הזאת ולומר שהוא מאיים בחרם, האפיפיור. הוא מאיים באופן, זה העונש הכי נורא שהכנסייה יכולה לתת, להטיל חרם על מישהו, בעצם זה להוציא אותו מהכנסייה, זה לשלול ממנו את האפשרות לגאולה, כן, ועל ידי כך להוציא אותו מכלל העדה הנוצרית. עכשיו, הבולה הזאת באופן כללי היא עומדת בכללי, היא חלק מהמדיניות האפיפיורית באופן כללי, מדיניות האפיפיורית שנשענת על התפיסה של אוגוסטינוס, שאנחנו לא נרחיב עליה עכשיו, שאומרת שהיהודים, כן, אמנם לא קיבלו את משיחיותו של ישוע והם ראויים לכל עונש, אבל אנחנו צריכים לשמור עליהם בקרבנו, כי הם העדות לצדקת הדרך הנוצרית, ומתוך התפיסות האלה של אוגוסטינוס צמחה באמת המדיניות האפיפיורית השיטתית הזאת, של הוצאה של צווים בעד היהודים לאורך כל ההיסטוריה של ימי הביניים. כן? כמה הם יוסנו, אנחנו יכולים לראות פה, לא תמיד שעו לצווים האלה, אבל זה בהחלט חלק מהמדיניות האפיפיורית המאוד מאוד עקבית כלפי יהודים. יופי, תודה, ואני גם שמחה שהתייחס לנושא הזה של היהודים שלא נפגעו פחות משכניהם הנוכרים, מכיוון שזה אפילו עלה כהערה באחת התגובות למודעה שלנו בפייסבוק, זאת אומרת, זה באמת איזושהי שמועה שחיה ותוססת עד היום. אבל את מבינה שיש אינטרס לשני הצדדים להחזיק את השמועה הזאת, שזה הדבר המעניין בסיפור הזה. מאוד, ושהם גם היהודים שיחקו עם כך במשחק הזה של להגיב לעניין הזה. וכיוון שזמננו כמעט תם, אז אני רוצה איזשהו משפט סיכום, אם תוכלי לומר מה ניתן לומר על המשמעות של המגפה השחורה בתולדות אירופה ובתולדות היהודים כאיזשהו סיכום להרצאה המרתקת שלה. אז טוב, אז באופן כללי אפשר, מבחינת היהודים הדבר, האירועים האלה של המגפה גרמו להם לעזוב את המרכזים הגדולים, לא כולם כמובן, המרכזים הגדולים במערב אירופה המשיכו לתפקד עוד הרבה זמן, אבל אנחנו בעצם מסמנים את האירועים של המגפה השחורה בתור הדבר שגרם ליהודים להגר מזרחה לאזורים נוחים יותר, כן, מבחינת הסביבה, מבחינת השליטים, ואנחנו מדברים על ראשית בניינו של המרכז היהודי בפולין בתקופה הזאת. אז זה כאילו, שוב, מוביל אותנו לכיוונים אחרים. מבחינת החברה האירופית, כן, קודם כל אני אראה לכם את זה, תסתכלי על זה, יש פה, שוב, זה גרף של מיכה הופ, אפשר לראות מה קורה לאוכלוסיית אירופה, דיברתי על גידול דמוגרפי באוכלוסיית אירופה עד המאה ה-14, תראו, לקח 200 שנה לאוכלוסיית אירופה להשתקם.
שזה מדהים כשרואים את זה. זאת אומרת, כן, לקח המון המון זמן. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שהאוכלוסייה הידלדלה, זה אומר שעל אותם שטחים ישבו פחות אנשים. זה אומר שכל מיני עיקרים שהיו חסרי קרקע, כן? יכלו עכשיו, עיקרים או אנשי הצולה, יכלו להשתלט עכשיו על קרקעות ולשדרג את המעמד החברתי שלהם. זאת אומרת, אותם מעטים יכלו לקדם את עצמם מבחינה חברתית. אדונים שרצו שהעיקרים שלהם יישארו על הקרקע וימשיכו לאבד את הקרקע, היו חייבים לשפר את תנאי העסקה, לשחרר אותם מעבדות, להוריד את המיסים, לתת להם תנאים הרבה יותר טובים למחיה. אותו דבר גם לגבי בעלי מלאכה, לגבי השכר של בעלי מלאכה עלה בצורה מאוד מאוד משמעותית, כי היה ביקוש. אז ההשלכות החברתיות כלכליות הן מאוד מיידיות, הן ממש מיידיות, אבל דווקא, ויש עוד כמובן אחרות, אבל אני רוצה ממש בשני משפטים להגיד עוד עניין אחד שאני חושבת שהוא מעניין במיוחד. יש מחקר של מישהו בשם רלף מיילסון, שהוא בעצם כלכלן שעובד בבנק הפדרלי של שיקגו. והדוקטורט שלו עוסק בעצם בהשלכות הכלכליות של המגיפה. ומה שהוא ראה זה שיש התאמה מאוד ברורה בגרמניה, בערים הגרמניות, בין ערים שנפגעו בצורה מאוד משמעותית במגיפה, לבין קבלת הנצרות הפרוטסטנטית על פי הנוסח של לותר. זאת אומרת, הדבר הזה בעצם מוביל אותנו לחשוב על השלכות הרבה יותר עמוקות, כן, של המגיפה, על ניסיון לחשוב מחדש על המקום של האדם בעולם, של המאמין בעולם, של היחס בין המאמינים לבין האל. אני לא אכנס עכשיו באמת לפרטים תיאולוגיים, כי זה לא רלוונטי, אבל אני חושבת שהמחקר הזה הוא מחקר, הוא מחקר מעניין. אולי, תודה רבה. אולי רק עוד משפט אחד, מה שחשוב לי אולי להגיד ממש במשפט אחד, המגפה הזאת לא נעלמה, זאת אומרת, היא מ-14 ראינו שהיו לה גלים במהלך העת החדשה המוקדמת, אבל ההתפרצות האחרונה שלה, הייתה התפרצות בארצות הברית בשנות ה-90, בחוף המערבי, וההתפרצות האחרונה שלה הייתה במדגסקר ב-2014. זאת אומרת, המחלה הזאת היא לא אחת מאלה שנעלמו, הן מחלות שהן יחסית בשליטה. תודה רבה רבה, אורית, הרצאה מרתקת, עם ההשלכות גם מפחידות, אבל גם מעודדות, של ההתפתחות וההתאוששות, גם אם היא איטית, של האנושות כולה. ואנחנו ניקח את זה גם לימינו. אז תודה רבה לך. בלימה אופטימית זו, בלימה. תודה, תודה. אני רוצה לסיכום הדברים, להעיר שתי הערות קצרות, על איך ההרצאות נקשרות זו לזו, שבעיניי הן נקשרות יפה. הקשר הראשון הוא בין ההרצאה של דוקטור לי מרדכי לחלקה הראשון של הרצאתה של דוקטור אורית רמון, והוא מתי יש בידינו עדויות ומתי אין בידינו עדויות. כמעט כל הדברים שדוקטור לי מרדכי הראה שאין לו, ושמחזקים את הגישה הרוויזיוניסטית על פני הגישה המסורתית במחקר, הם קברי אחים ומשרות ומחירים וכל הדברים הללו, יש בדבר, במוות השחור של ימי הביניים. זאת אומרת, אם משווים שני מקרים וטוענים, יש לי עדויות או אין לי עדויות, יש פה קשר מאוד מעניין. הדבר השני, שהוא מתקשר גם לימינו אנו, הוא הקשר בין דבריו של השייח שפרופסור נמרוד לוזבי לדבריה של דוקטור אורית רמון, איך מגיפה מתפשטת. השייח ציווה על המאמינים, אם אתה באזור שיש בו מגיפה, אל תצא החוצה, אם אתה באזור שאין בו מגיפה, אל תיכנס לאזור המגיפה. והוא בעצמו השתמש במילה האנגלית quarantine, זאת אומרת סגר. ודוקטור רמון הראתה איך הספנים מביאים את המגיפה אל הנמלים, והאנשים שבערי הנמל שנבהלים ופוחדים, נכנסים אל ערי פנים הארץ ומביאים איתה את המגיפה. וכמובן שהמילה הכי חזקה בעברית בשישה חודשים האחרונים היא סגר. אז סגר או סגר עצמי או בידוד או ריחוק חברתי, תראו איך
שתי הרצאות על שתי תקופות שונות, משתי תרבויות שונות, בעצם מחברות אותנו חזק מאוד אל האקטואליה. תודה רבה לכל אלה שנסעו במלאכה של הארגון, תודה רבה לכולכם, והמלצה חמה, לראות את החוברת הזאת של אתמול על המאמרים האחרים שיש בה, כולל בעיניי על מגפת הפוליו, שאני כילד זוכר, אני לא זוכר את המחלה, אני זוכר את הנפגעים, כי בכל מקום שהייתי כילד היו כאלה שנשאו את אותות המחלה בגופם, בדור שלי, וההמלצה הפתוחה היא להסתכל על אתמול, מכאן ואילך, אחורה לחוברות הקודמות וקדימה לחוברות שתבונה. תודה רבה לכולם.